בהנחיה, הפוקוס אולי זה עניין של האגו קצת, של המנחה, הוא גדול. ובמקרה הזה האגו שלך הוא מאוד קטן, והיכולת שלך ליצור שהקבוצה תמצן את עצמה ותהיה בסינרגיה, שזה כוח שנותן העצמה גדולה מאוד לעצם שכל מה שהקבוצה עושה, ויש משהו שנוצף על ידי המנחה. ואת החלק הזה שנוצף על ידי המנחה, את עושה עם צילים לכאן. תודה, מי מצלם? רגע.